And now, please welcome our father, grandfather, and master, Alo Alayev. הם שלי, פאפה אלייב. אני מנגן, ואז אני בן שלוש. וככה גם כל המשפחה שלי. פרזידנט טאג'יקיסטאנה קרא אותי אוצר לאומי. כל מה שאתם רואים פה על הבמה, זה החלום של אבא שלי. אם לא היה במשפחה ככה, לא היה כזה דבר אורקסטר. И пизда на мозг. Еще раз это место. Для тебя успеть записать песню совершенно. Я. Тут слово «я» не пройдет. Мы. והכי גרוע, לאכזב את האבא. לאכזב אותו. מה זה חשוב במשפחה? זה המשפחה. בואי לסיעה טובה! פקד גרזני, בוחורי, גם מלצה חמיש בוי לא גאוני שבוא מנויה. אם הייתי בן במשפחת אלייף. יש לי חלום להקים להקה מחוץ למשפחה. אם אני רוצה להיות ביג בוס כמו, אני חייב ללכת לדרך משלי.